I'm Shachar Azani, coming to you as Israel is at war. The experiences that our brothers and sisters have gone through in the south of Israel are simply harrowing. Listening to the stories as they emerge day in and day out of the survivors, the refugees, are simply unfathomable, difficult to listen to contain, to hold in our stomachs. Who would have believed that in 2023 we would even reference Israelis, Jews, as refugees, survivors of massacre, slaughter, mass butchery against innocent women, children in front of their parents, parents in front of their children, babies. Simply inconceivable, inconceivable. JBS has partnered with Channel 12 News, the leading media channel in Israel, to bring you some of those stories so that we can all remember, not just now, but for eternity, not just now, but for the days and weeks ahead. What is it exactly that Israel is fighting against, and who are those people that Israel is fighting for? This is a trauma for generations, and together we will hold hands as a people to strengthen each other and to make sure that the promise of never again shall forever stand with a strong and viable state of Israel. Take a look. עצרו את המוזיקה, אמרו לנו שיש אזעקות, ואחרי מספר דקות פשוט המפיקים של המסיבה, תוך כדי שהם קופצים מעל הגדר, צועקים יש חדירת מחבלים. ברחנו שם לכיוון צפון, כל ציר שהגענו אליו, השוטרים פרססו אותנו, תוך כדי שיורים לכיוון שלנו, ואנחנו רואים ממש את המחבלים מגיעים עם הטנדרים והכל. הגענו שם לאיזה בטונדה, שעצר אותם שם שוטר חמוש, אמר לנו, כנסו פנימה, אין לאן לברוח. היינו בתוך הבטונדה 30 אנשים פחות או יותר. שנייה. אחרי כמה דקות הם התחילו לראות עלינו שם, בטונדה הם הטרילו את השוטר. זרקו רימון ראשון, רימון רסס, הוא התפוצץ בכניסה. אחרי זה נזכה דקה כמעט, שכולנו שם צרחות בפנים, אנשים מתפללים ובוכים וגונחים מכאבים. נזרק עוד רימון שפגע בקיר, פגע לי בראש, ממש פה. הייתי צמוד לקיר בשורה השנייה של האנשים בכניסה, והוא עף על הגופות מאחורה, על ששכבו מאחורה, שהם העדף שלהם, מה שהציל אותנו, כאילו הם סברו את העדף. אחרי חצי דקה, ידידה שלי שנרצחה שם, מול הפנים שלי, היא ניסתה לברוח כי היא נחנקה בפנים, ואני והבן זוג שלה שניסו לתפוס אותה, לא הצלחנו, והיא פשוט תקלה את המחבל, ונורתה מטווח אפס, ואז הוא פשוט נכנס, נראה לי, לדעתי עם עוזי, לפי הצורה של המחסנית, ופשוט ריסס אותנו מטווח אפס. אני הייתי בשורה השנייה של האנשים, צמוד לקיר משמאל, וכל מי שהיה בשורה הראשונה ובשורה השנייה, חוץ ממני מת. גם בשורה השלישית והרביעית של אנשים, גם אנשים קיבלו שם כדורים. אני חטפתי כדור במרפק, ועוד רסיסים ברגל ובצלעות. ומסיבה, לדעתי, היה לו מעצור בנשק, היה ממש את הרעש למעצור, ממה שאני זוכר, והוא ברח החוצה, ואז אחרי דקה יצא בחור אחד, אמר שפנוי, יצאנו החוצה, כאילו אני יצאתי אחריו, וחיפשתי על שם נשק או משהו על הרצפה ולא מצאתי, ואז התחילו לפתוח עלינו באש עוד פעם מרחוק. רצתי לניידת, ושמעתי את הקשר ממנה, חיפשתי בניידת נשק ולא מצאתי, ואז עליתי בקשר מול המשטרה, שאנחנו חייבים תגבורת, יש פה הרוגים, יש פה פצועים, והשוטר בקשר פשוט עלה מולי ואמר לי, תברח בהצלחה. תברח בהצלחה. בימים האחרונים אנחנו גילינו את גבורת השוטרים והשוטרות, ואחד הסיפורים, אני חושבת אולי המדהימים ששמעתי בימים האחרונים, זה של רב סמל בכיר בשם יגאל זינגר, שנמצא כאן, הוא מאושפז בבית חולים סורוקה, והוא הציל יותר מ-500 ישראלים באותה מסיבה ברעים, ואנחנו נשמח לשמוע את הסיפור שלך. אני עבדתי במשימת הכוונת תנועה במסיבה ברעים,
הבנו שכל הצירים חסומים ויש חדירה של מחבלים פיזית שיורים על האנשים שמנסים להימלט מהמקום. קלטת את זה די מהר. נכון, כי אנשים פצועים התחילו להגיע אלינו מכל הכיוונים. והבנו שאנחנו חייבים למצוא דרך חדשה והצירים חסומים. פשוט באותה שנייה פתחתי מפה בטלפון שלי וראיתי שיש שביל עפר שאפשר להיכנס לשדות ודרכו להימלט מהמקום. וככה עלינו לניידת, אני וחבר שלי חיים על שמי שהיה איתי במשימה, ונסענו על השביל עפר לאורך השדות וקראתם לכולם? קרסנו לכל הביבלים, כל מי ששומע אותנו, כל מי שרואה, כל מי שיכול לעלות לרכבים ולנסוע אחרינו. כמה רכבים היו? אני ראיתי בסביבות 100 רכבים שנסעו אחרינו ממש בשיירה לאורך השדות, עד שהגענו לאזור תחנת רכבת בנתיבות, ומשם כבר אנשים התפזרו כל אחד לכיוון של הבית שלו, ואנחנו, אני וחיים, המשכנו לכיוון תחנת משטרה, כי לא היו לנו נשקים ארוכים ולא היינו ערוכים ללחימה ממש עם המחבלים שבכמויות נכנסו לאזור, ושמענו דיווחים בקשר על ירי כבד לכיוון החפ"ק של המסיבה. חששתי, הייתי בטוח שאני אפצע, לא הייתי בכלל בטוח שאני אצא משם. שלחתי הודעה לבן שלי. מה שלחת לו? אני יכול להשמיע לכם את ההודעה. סמי, מה מצב? קיצור, יש פה בלגן אטומי, חדירה, מחבלים, ירי, כל הצירים חסומים. אל תגיד להם כלום, אני פה בינתיים. אני אוהב אתכם. זו הודעה ששלחתי אותה בשעה 7:30, 7:32, וכבר לא הייתי בטוח שאני אראה את הילדים שלי. בשלב מסוים הגיע רכב ממוגן עם לוחמים מיחידת יואב. אני ואורן הצטרפנו עליהם, עלינו 5, כמו אגרוף, 5 לוחמים, והמשכנו לצומת רעים. כדי להציל עוד ישראלים. ניסינו להגיע לחפ"ק מסיבה, אבל שם משימה הייתה בלתי אפשרית. פינצ'רו לנו גלגלים של הרכב, ולא המשכנו, לא יכלנו להמשיך לנסוע. בשלב מסוים נפצעתי, ואני ועוד לוחם, ומתוך 5, 2 היו פצועים, והשלישי טיפל בנו. רוסלן החובש, שממש הציל אותי, עשה לי נקודות לחץ על שטפי דם שלי ברגליים, וממש הצילו אותי בידיים שלו. בשלב מסוים קראנו לעזרה, והגיע צוות, ממש כמו בסרטים של רמבו, שבדקה האחרונה, לפני שרוצחים אותו, מגיע מסוק ומציל אותו. ככה הגיע ג'יפ ממוגן של איציק בזוקה. הוא היה שם בתוך הג'יפ בבת שלו, שהיא גם לוחמת מג"ב. וממש בשנייה האחרונה הצילו אותי. יצאנו, ואני שומע, עד עכשיו אני שומע את הצלילים של כדורים שפוגעים ברכב. אבל אתה מבין שאתה הצלת כל כך הרבה ישראלים? אני מבין שיכלתי להציל יותר. וזה מה שחשוב, לא מה שעשיתי, מה שיכולתי לעשות. אנחנו נאחל לך שתבריא, כמובן, ושתחזור על המשפחה ושתשתחרר במהרה. ואני חושבת שעמליה ואופר, אני חושבת שהסיפור של זינגר מסמל מהי גבורה בימים הקשים הללו. הייתי במסיבה, אוקיי? 200 גופות, עוד פעם, אף פעם לא ראיתי ריכוז כזה, אבל תומר ירו עליהם. פה התעללו בלי שהוא... זה לא... אין... זאת אומרת, בינה לבני אנוש אין שום קשר. שום קשר שהוא. קשרו פה ילדים לילדים והתעללו בהם. קשרו פה זוגות ועשו בהם שפטים. מאיפה בן אדם מוציא כוחות? יש לו ילדים בבית. יש לך ילדים בבית? זה לא הולכים על שניים עשו את זה. אני חושב שהיו פה... אני בטוח שהיו פה, לא יודע, נמרים, רעבים, לא יודע מה היה פה. נמרים עושים את זה כדי לאכול? זה מה שאני אומר, הם עושים את זה כדי לאכול. פה לא עשו שום דבר בשביל... פה עשו כדי... רוע, יש פה מלא רוע. כאילו, בלתי נתפס. ברמות הכי מטורפות שאי אפשר להוציא... כאילו, אי אפשר אפילו להוציא את זה מהפה. כאילו, אין פה מה... פגעו בהכל. אמרתי לך, מגיל 0 עד גיל 100 פגעו פה בהכל. זה...
זהו. יהיה טוב. אני מאמין שיהיה טוב. בסביבות 1:30 המחבלים חדרו אליי הביתה. התחבאנו בארון. הם פוצצו את הדלת. השכן שלי נרצח. אותי הם שלפו מהארון. הם הביאו אותי לסלון של הבית. ואז הם הביאו את שני הילדים, את אשל ואת נגב אליי. מאותו רגע הם העבירו אותנו בין בתים כשהכל הרס וחורבן ודם. אשל בן 4.5 חודשים ונגב לקראת 4. העבירים אותנו בין בית לבית. כשכל הזמן יש יריות בדרך, כל הזמן שלוליות של דם, הם שורפים את הבתים, רכבים שרופים. ואז הם מוציאים אותי ועם הילדים מחוץ לבתים, והם הובילו אותנו אל הגדר שעוטפת את הקיבוץ. היה שם פרצה בגדר, אנחנו מתחילים ללכת לעזה. אני והילדים והמחבלים, כל הזמן אמרו לי, קוויק, בינתיים יש כל הזמן יריות. אנחנו ממשיכים. עברנו את הגדר. נגב היה על אחד המחבלים על הכתפיים, הוא כל הזמן רק צרח שהוא רוצה לרדת. אשל היה עליי. ואז אנחנו מגיעים ממש כבר על עזה, אני רואה את הבתים, והם אומרים לי, הם עושים לי ככה עם היד. מורידים את אשל, והם פשוט הולכים לכיוון עזה, ואני נשארת עם שני הילדים, ואני מבינה שעכשיו אנחנו משוחררים. ואז התחלתי לחזור חזרה הביתה. לבד ברגל עם שני ילדים של השכנה שלך. לבד ברגל עם שני ילדים. הם הלבישו אותי. שבעצם את בתוך עזה. כשהם הוציאו אותי, כן, אנחנו כבר אחרי הגדר של המערכת, אנחנו כבר לקראת עזה. הבתים שבעזה מולי. כשהם הוציאו אותי מהממד, הם הלבישו אותי ב3 חצאיות כדי שאני אהיה צנועה. שני ילדים איתי, עשיתי מין סל אשל. ונגב שהיה פצוע ברגל מרסיס. זכר, והיה איתי קצת על הגב, והלך ברגל, והוא היה אמיץ. ובדרך יש כל הזמן הפצצות. ואז אנחנו מגיעים לגבול, ואני רואה עוד חוליה של מחבלים. הם ראו אותי, לקחתי את הילדים, הסתתרנו מאחורי גבעה של חול. הם לא פגעו בנו והם המשיכו לעזה. אמרתי לו שאנחנו צריכים להתרחק מהאנשים הרעים, ושאנחנו צריכים לחזור הביתה לאנשים הטובים. אמרתי לו שאז נחשוב מה הוא רוצה לאכול, ותכף נראה את אבא. דריה ולוי היו בסוף שבוע ברעים אצל בעלה לשעבר של רעות, דביר קרפ ובת זוגו סתיו. אבא העיר אותי ללכת לממ"ד, ושאלתי אותו למה הוא הביא גרזן וסכין, והוא ענה לי למקרה שיהיה משהו. ואז חזרתי להירדם, ואז שקמתי כזה, ראיתי אותם לוקחים את הגרזן ואת הסכין, פותחים את הדלת ורצים אל המחבלים וירו באבא שלי, ובסתיו לא ראיתי כבר, וזה היה מול העיניים שלי, אבל אבא הצליח לפגוע במחבל אחד, אבל הם עדיין הרגו אותו ואת בת זוג שלו. דביר וסתיו נרצחו בניסיון להגן על הילדים. דריה ולוי רואים את התופת ומתחבאים במיטה. אז הייתי מתחת לשמיכה, ואז הם הרימו את השמיכה, ואז ראו אותי, ואז הם החזירו את השמיכה, ואז כשהם הלכו, שלחתי הודעה לאמא. ודריה כותבת לי, אמא, זאת דריה, הם רצחו את אבא. וגם את סתיו הצילו. דרך החוצה דריה ראתה כתובת אדומה על הקיר. הם כתבו משהו על הקיר עם שפתון של הבת זוג של אבא שלי.
הכתובת על הקיר שהמחבלים כתבו, אנשי אל-קסאם לא רוצחים ילדים קטנים. זה היה יום שבת הכי גרוע בחיים שלי. אני פחדתי אני לא אראה יותר את אמא שלי ולא אראה יותר אף אחד. איתי בן 9 התקשה לשמור על שקט. התחלתי, היה לי בחילה והתחלתי להקיא. כשראית את המחבלים, מה חשבת? שראינו את המוות. כתבנו הודעות למשפחה שלנו, שאנחנו אוהבים אותה. מה, נפרדת? נפרדנו. מה אתה מרגיש עכשיו, ניתי? חרדות. מה זה אומר חרדות? שאני לא ישן בלילה. לא תצליח להירדם? אני מדמיין אותם אצלי בעיניים. את המחבלים. והיום שמעתי את הסיפור המזעזע ביותר של חברים שלי שנהרגו, שהוציא אותם החוצה מהממ"דים וירו בהם. ירו בהם אחד אחד. והסיפורים האלה אנחנו שומעים אותם מניצולים שהצליחו להינצל. ודנים לי פה, באמת רפי, לא, אתה יודע מה המשפט שאני הלך איתי הביתה אחרי השיחה שלנו אתמול? לא. שבארי כבר לא תהיה אותה בארי. בארי לא תהיה אותה בארי, נחל עוז לא יהיה אותו נחל עוז, כפר עזה לא אותו דבר, וניר עוז לא אותו דבר, וגם נירים לא אותו דבר, ואף יישוב שטבחו בו לא יחזור להיות אותו דבר. כי אירוע כזה לא היה לעולם במדינת ישראל. והשעון החול, זה מזכיר לי קצת את קו בר לב. קו בר לב קרס, שעון החול קרס, כל הקונספציה קרסה, וכל המחבלים הצליחו להיכנס פנימה. וזה האסון הכי גדול שהיה במדינת ישראל. ואני לא בא להאשים, כי זה לא התקופה עכשיו להאשים. בגלל זה כשדנים פה על איזה ממשלה והפריטטיות, אני בוכה בפנים, כי אני יודע שיש עוד אנשים שם שזקוקים לעזרה. בשעה 6:30 היה צבע אדום, התחילו פצמרים על כל העוטף עזה. בשעה 6:48 שמעתי ירי של נקל מחוץ לבית. תוך דקה כבר שומע צעקות בערבית מחוץ לבית, וירי על הבית שלי. ישר לקחתי את ה-M16, דרכתי אותו. הילדות איתך בממ"ד? הבנות איתי בממ"ד, 3 הבנות, אני גרוש, גרושתי הייתה לבד בבית שלה, הן שומעות הכל. אני אומר להם, הכל בסדר, אני עם ה-M16, אין כלום, אתם יכולות להיות רגועות, תשבו במיטה, תתכסו, ואני מקווה שהכל ייגמר עוד מעט, הצבא יגיע. בשעה 8 התחלתי לשמוע ממש יריות חזקות, RPG, רימונים מסביב לבית, על בתים אחרים, ולא קורה כלום, אף אחד לא מגיע אלינו, אף אחד לא מודיע לנו מה קורה. רק בשעה 10:30 בבוקר, אני שומע, תוך כדי שאני בכיתת כוננות, אבל אני לא יכול לצאת מהבית. והרבש"ץ שולח לנו הודעה, אין צבא, כל אחד לעצמו, כל אחד שומר על המשפחה שלו. בשעה 10:30 בבוקר אני שומע פריצה לבית שלי, גם מהדלת כניסה, שברו אותה ונכנסו, גם מעוד חלון של אחת הבנות נכנסו. אני שומע אנשים בערבית צועקים לי בתוך הבית, שוברים את כל הבית. אמרתי לבנות, תתכסו בסמיכה, יהיה קצת רעש, אני אירה, אל תיבהלו, אני מציל אתכם מזה, הכל בסדר. ברגע שאני רואה את הידית של הממ"ד מתחילה לרדת ואני שומע בן אדם ממש מטרים ממני, אני נותן בעיטה לידית של הדלת, לדלת עצמה של הממ"ד, נתתי 3 כדורים, חיסלתי מחבל מולי בטווח של 1.5 מטר ממני, ואני מזהה עוד 2 שקלטו את הירי וברחו מהבית. מה שלומך? מה שלומי? אני לא יודע מה קורה עם אשתי. אני לא יודע כלום. אני יודע רק, הגעתי לנקודת תיקון האחרונה שלה אתמול, הגעתי לרכב שהם היו בו, צילמתי אותו, היה שם קצת חורים, לא יותר מדי דם. אני מניח שחטפו אותה, אני לא יודע מה קרה איתה. אני פשוט לא יודע כלום. אלי, בת החצי שנה, היא איתך עכשיו, התינוקת שלכם? כן, היא פה בבית, אמא שלי כרגע שומרת עליה. מה המחשבות שעוברות בראש
מה התסריטים? כבר באמת לא יודע. אני לא יודע אם היא נהרגה, אני לא יודע אם היא נחטפה, ואם היא נחטפה אז מה המצב שלה? אם היא בריאה, אם היא בסדר, אני לא יודע. אני לא יודע כבר מה לחשוב, אני פונה כבר... סלין היא גם אזרחית צרפתית. צרפתייה, אני התראיינתי כבר על כמה כלי תקשורת בצרפת, כדי שאולי הם ישיגו מידע עליה, כי מפה כלום, גם שום גורם פה במדינה לא דיבר איתי עדיין. כלום. כלום. כמה קריאות פתחתי במשטרה. תספר לנו קצת, אתה ניסית הרי לקבל איזשהו קצה חוט, נכון? יצאת שם לאזור של המסיבה, יצאת לחפש אותה, והצלחת למצוא את הרכב, נכון? מה ראית שם בשטח? סלין לא הגיעה למסיבה, סלין ושני חברים שלה היו בדרך למסיבה, תפסו אותם הרקטות בדרך, היא דיברה איתי, מצאו במיגונית במפלסים, הסתמסנו, צחקנו, אמרנו שהכל בסדר, שהיא בדרך חזרה הביתה, שמסתובבים, ושלחה לי הודעה, הנה חיילים מגיעים, ואחרי זה כבר לא דיברנו, ועבד הקשר. אז הלכתי לאיכון האחרון שמנו שלחה לי את ההודעה הזאת, וכן, מצאתי את הרכב שלהם. היה קצת דם, אבל לא הרבה. לא בתוך הרכב, קצת בחוץ. היה שם גם אופנוע של חמאס זרוק מאחורה, RPG, גם ליד הרכב שלא התפוצץ, אני לא יודע מה לחשוב. עידו, אני רוצה לשאול אותך מה עובר כשאתה מחבק את הקטנה, עם החיבוק הגדול הזה שאתם מקבלים מעם ישראל, נשים שמביאות חלב אם, לעזור לכם, להעניק אותה. כמה זה מחזק? זה מחזק שיש אנשים שעוזרים, אבל אני לא מצליח להיות אופטימי. אלי צריכה את אמא שלה. היא עדיין לא חזרה לעבודה, היא הייתה אמורה לחזור סלין השבוע לעבוד. היא הייתה עד עכשיו בחופשת לידה. בתים כמו טיפת חלב, בדיקות שהיא צריכה, רופאים, אני לא יודע כלום. איזה חוסר אונים. חוסר אונים מוחלט. עידו נגר, בעלה של סלין. אנחנו מתפללים יחד איתך לבשורות טובות. אנחנו נמשיך לעמוד בקשר, בתקווה גדולה מאוד שתמצא איזשהו קצה חוט. שאלי הקטנה, לפגוש בקרוב מאוד את אימא. תודה רבה. אמן. אני אקריא לכם שכולם ידעו מה הילדים האלה עברו שם. היא כותבת לי, אל תגידי לאמא, יש כאן חדירה של עשרות מחבלים, פצועים ודם. אני מפחדת, מעיין, אני לא יודעת לאן לברוח. אני כותבת לה, דברי איתי, תתכתבי איתי, תצלמי לי איפה את. אני מתקשרת אליה, היא לא מצליחה לדבר, אני לא מצליחה לדבר. היא ממשיכה לסמס לי, הם הורגים את כולם. ואני שהאמנתי בצבא, מפל שירתה 6 שנים, אני שירתי 8 שנים. אני עונה לה, מי הורג? אנחנו? כי לא יכול להיות שעברו 20 דקות מאז שהיא כתבה לי, וזאת לא הסיטואציה. והיא אומרת לי, המחבלים, מעיין, איפה הצבא? איפה הצבא? אני לא מצליחה להבין. אני מתחילה עם טלפונים לכל מי שאני מכירה מהצבא, לכל הכתבים הצבאיים, אני שולחת להם את המיקום שהיא שלחה לי, אני אומרת להם, יש שם טבח, יש שם טבח. שעות לא דיווחו על זה, לא דיברו על זה, לא הבינו בכלל איפה הם נמצאים. היא ממשיכה, היא כותבת, כדורים דוקרים לי על הראש. מעיין שהגיעו לכאן כוחות, יש כאן מאות מחבלים. אני בודקת שהיא מתחבאת טוב, אני סומכת עליו, ואני ידעתי לסמוך עליה, אני מכירה אותה, אני ידעתי שהיא תשרוד את זה. אני ראיתי את שהיא חכמה והיא תדע. את ה-SMSים האלו, ומעיין את מעודדת אותה, ואת אומרת לה, אני סומכת עלייך, נכון? כתבת כמה פעמים, אני סומכת עלייך. אני באמת שמחתי עליה. קודם כל חשוב לי להגיד שהייתה עם הבן זוג שלה, רואים, רק עברו לגור ביחד. וחבר'ה צעירים, הם התחילו את החיים. והיא הייתה מאושרת. והוא מתקשר והוא אומר לי שהוא ישמור עליה. וזרקו עליהם רימון, אז הם חטפו קצת רסיסים ונכנסו מתחת למשאית ושיחקו אותם מתים. אדם כנראה שיחק לטובתם. הוא נשכב עליה, הוא הגן עליה. הוא סיפר שהיא הייתה גיבורה ושהיא הייתה בקור רוח. אני לא בטוחה שהוא אומר לי את האמת. התקבלה הודעה שיש התראה על חדירה. הילדים שאלו אותי משהו, כאילו מה, הם יכולים להגיע לקיבוץ? ואמרתי להם לא. אנחנו נורא רחוקים יחסית. אנחנו כמעט 5 קילומטר מהגדר. ולא חלפו 10 דקות. מחבלים בקיבוץ. בעלה של סופי הספיק לרוץ, לנעול את הדלתות והחלונות, כשהחלו להגיע דיווחים בקבוצת הוואטסאפ שקראו לה אז אמהות בארי, הקבוצה שמשמשת בשגרה לפעולות משותפות בקיבוץ. כשהמשיכו להגיע דיווחים וגם הבנו שכשהם לא מצליחים לפרוץ את הממד הם מבעירים את הבתים על היושבים בתוך הבית, אז גם... איך הבנת את זה?
מההודעות של האנשים. מהקריאות שיצילו אותם. מהקריאות שיצילו אותם. אז רצתי החוצה והרטבתי את כל המגבות שהיו במקלחת במים, ושמתי אותם בתוך הסל, והכנסתי את זה לממד, פשוט כי חשבתי שאם יבעירו לנו את הבית, אני אוכל לעכב את זה עוד קצת, שלא נחנק בתוך הממד. לחסום את התחים. כן. סופי בממד שלה כותבת בפייסבוק. כתבתי, שאלתי איפה הצבא. לא הבנתי, חשבתי שאולי לא יודעים מה קורה. כעבור שעה היא כותבת שוב. אנחנו מוקפים מחבלים, בתים עולים באש. הלוואי ומישהו היה מציל אותנו. והבאתי גם סכינים מהמטבח. שיהיה משהו. שיהיה לי משהו. וככה ישבנו וחיכינו ועקבתי באימה אחרי הקריאות לעזרה נואשות, כי שעות על גבי שעות על גבי שעות אנשים נטבחו בבתים שלהם. איזה כיף ליולה. המון קשות ואודיות. תחזירו את הילדים שלנו הביתה. Bring our children home. No eye can remain dry after listening to these terrible stories of the victims, the survivors of this pogrom, Holocaust, truly a Holocaust. But together we stand strong in our resolve and our devotion to bring back our children, our mothers, our grandchildren, our soldiers and warriors, to bring them back from the hands of the Nazi terrorist organization Hamas, as we stand together to embolden and support the brave men and women of the Israel Defense Forces who are on the battlefield. Together we will come to support them in their effort as a community and as a nation. Strong with resolve to bring creation to where destruction touched. I would like to conclude by saying our eternal blessing. Hashem oz le'amo yiten, Hashem yevarech et amo b'shalom. May God give strength to his people. May God bless his people with peace. And don't ever forget, Am Yisrael Chai.